כן, דיברנו על ה-BDS ועל החרם, אבל יש דברים לא פחות חשובים כאן בכנסת. אחד מהם הוא בעצם היחיד שמעסיק את הפרלמנט השבוע, אורן חזן. וזה בעצם מעלה לי את השאלה, האם לא הגיע הזמן לבנות איזשהו מנגנון ציבורי שיבחן את נבחרי הציבור שלנו. כלומר, יבדוק את עברם, יפשפש בארונם ויביא לנו תוצאות. חבר הכנסת יואל חסון, שלום לך אדוני. שלום לך תהילה. מן המחנה הציוני, וחבר הכנסת מיקי זוהר מן הליכוד, שלום לך אדוני. שלום לך. אני חייב לשאול אותך קודם כל, וגם את יואל חסון, אבל אתה מן הסתם מהבית של אורן חזן, למה השתיקה הזאת של כולכם, אף אחד לא יוצא, לא אומר מילה, לא כלום? אולי יש לזה משהו הגיוני, אולי רק נשמע את התשובה. ישנם קרבות שאתה יודע שנועדת להפסיד אותם מראש. כי התקשורת יצרה היום איזושהי סטיגמה מסוימת, איזשהו קו מסוים שהיא בונה כנגד אורן חזן. היא מאוד מאוד נעולה בדרך הזו, ואנחנו, כחבריו לסיעה, לא יכולים אפילו ולנסות להגן עליו. מהסיבה הפשוטה, א', שום דבר עדיין לא התבורר, אני רוצה להזכיר לכולם, אפילו חקירה משטרתית לא החלה. Mm-hmm. אין כאן שום הליך משפטי. בשלב זה יש כאן ראיות לכאורה של תחקיר מסוים שנעשה בערוץ 2, שטוענים את הטענות הללו. אנחנו רוצים לבקש דבר אחד, בואו תנסו לתת לבחור הצעיר הזה שבאמת מגיע עם כוונות טובות וטהורות, הזדמנות אמיתית להוכיח את הרצון שלו לעשות למען עם ישראל. אני יודע שהוא מגיע לכנסת מכוונות טהורות, אני מכיר אותו. העבר שלו, בעיניי לפחות כרגע, אתה אומר ששום דבר ממה שנחשף עד עכשיו הוא לא מספיק מביך או לא מספיק בעייתי כדי שתגיד, אדוני אורן, אתה חבר שלי, אנחנו באותו גיל פלוס מינוס, לך הביתה. זה לא מגיע לרמה. קודם כל צריך לציין שהבחור נבחר כנציג צעירי הליכוד בבחירות דמוקרטיות והוגנות, והוא הגיש את מועמדותו באופן חוקי ומסודר. מתפקדי הליכוד אגב לא יכולים להיות מעודכנים בכל הנתונים האלו שחושפים היום. אז הנתונים, על זה אנחנו מדברים הנתונים היום. הנתונים שנחשפים היום צריכים להיות קודם כל מאומתים, כדי שאנחנו נוכל זוהר, להתייחס אליהם. אני כבר מועיד את הכובע בפניך, אדוני, על זה שהתייחסת. ולא ביקשת שום הקלות ושום תנאים, תודה רבה לך על העניין הזה. יואל חסון, אם תצא מילה אחת, לא חייבים, אם אתה לא חייב. האמת שלי מסכים עם מה שהוא אמר. אוקיי, כן. בואו נדבר עכשיו על המנגנון הזה שאנחנו... האם, בארצות הברית זה נהוג, בעיקר כשממנים אנשים, לא כשנבחרים, אבל זה נהוג לבחון אותם לעומק. במקרה שלנו זה לא קיים, אולי הגיע הזמן כן לעשות את זה, יואל חסון, לבנות איזשהו מנגנון ציבורי, שמי שרוצה להתמודד לכנסת, יעבור בדיקה מינימלית, כלשהי. מה אתה מדבר? הכנסת או חבר הכנסת, זה התפקיד שיש לו את המסננת הכי משמעותית והכי חשובה בציבור, במדינה הזאת, וזה הציבור עצמו. אתה לא יכול לזלזל בציבור ולהגיד שישבו למעלה איזה קבוצה של אליטיסטים, פרופסורים, דוקטורים, והם יגידו עכשיו, זה מתאים להיות חבר כנסת? לא, אני אגיד לך מה קרה. וזה נאמר. כולם אמרו, מה פתאום מקום 30 או מקום לא משנה, 29 לצורך העניין, whatever, זה לא ייכנס, לא צריך בכלל להתעסק איתו. ואז שהוא כבר שם, אז מתחילה הבושה הגדולה, בלי כמובן לקבוע מה תהיה התוצאה הסופית של הסיפור. אני מציע למציא התקשורת ולדמוקרטיה להתעסק בכל מישהו מועמד לכל תפקיד במדינת ישראל. כל מישהו מועמד לתפקיד במדינת ישראל צריך לקחת בחשבון ולהבין שהוא למעשה מכניס את עצמו לסוג של אקווריום, והכל פתוח, הכל נחשף, וכדאי ש... בית האח הגדול. סוג של בית האח הגדול, בוא קצת אולי יותר משודרג, אבל באמת, קח את זה בחשבון שאתה אמור להיות שקוף. אני ממש חושב שאולי צריך ללכת כאן על המודל האמריקאי. במודל האמריקאי, לדוגמה, לא מעניין בכלל מה העניין המשפטי, או העניין אפילו, אתה יודע מה המוסרי. מה שמעניין זה מבחן הציבור. חשוב שהציבור ידע הכל, הכל יהיה פתוח בפניו, ועל פי זה הוא יקבל החלטה. אבל אולי שם כלי התקשורת הם הרבה יותר, אני לא יודע, מחטטים, אם תרצה, בעברו של אדם, לפני שהוא נבחר. גם כלי התקשורת בישראל מחטטים מצוין בחייו של נבחר ציבור. אני חייב להצטרף לדבריו של חברי יואל חסון. בסופו של דבר, מהותה של דמוקרטיה, זה בחופש בחירה מוחלט לאזרח, להחליט מי הוא רוצה לקבל על עצמו. אז אולי, רגע, תן לי לתת לך דוגמה, שהיא הרבה להלחתה. בליכוד יש מאבק על הפריימריז. נכון. ולכם יש פריימריז פתוחים וכדומה, ויש ניסיון או רצון לחזור למרכז. אתה בעד או נגד הרעיון הזה? אני בעד הצעת הפשרה, חד משמעית. הצעת הפשרה? כן. שאומרת שחלק ככה וחלק ככה. כן, זו דעתי, ואני יכול גם לומר אותה בשנייה. אני חושב שפשוט צריכים להבין שיש השלכות מסוימות לשינוי שיטת הבחירה והעבריתה למרכז. כן. א', אנחנו נפסיד 110 אלף איש שיהיו חיילים שלנו בשטח. ב', אנחנו נרחיק את עצמנו, את חברי המרכז, מבחינה משפטית. אבל עכשיו אני שואל אותך, חברי המרכז הם מסננת טובה יותר או פחות טובה? חברי המרכז הם מסננת מצוינת.
חד משמעית, אני אומר לך שמדובר באנשים טובים ואיכותיים, למרות כל הסטיגמות שמנסים זה אנשים להציג את חברי המרכז. שימנעו מאיתנו בושות. חברי המרכז יכולים אגב אפילו לעשות מסננת אפילו טובה יותר, כי הם גם מכירים אישית את המועמדים. בעניין הזה, חד משמעית, אני אומר לך שמבחינת מסננת, הם יכולים להיות אפילו מסננת טובה יותר. אני לא רוצה להתערב בענייני הליכוד. כן, אני מניח שהם לא רוצה להתערב בענייני הליכוד, אבל אני קצת מבין בענייני הליכוד, אני הייתי שם. אומנם לפני למעלה מ-10 שנים, אבל זה לא השתנה הרבה. ואני יכול להגיד לכם, הדבר דווקא יותר מעניין מבחינה פוליטית שהולכים לעשות עכשיו בכל המהלך הזה, זה כנראה לקחת את המחוזות שהיו היום ממקום 16 ומעלה, ולהוריד אותם למקום 25. לא, תדבר שנייה, דבר איתי שנייה רגע על העובדה שאתה מצמצם את מרחב הבחירה. ויש פה לא מעט מפלגות אגב, שהמפלגות בוחרות מן היקב ומן הגורן, כל מיני ועדות בחירה של איש אחד, שהם מחליטים. אז בוא נגיד לך, תילה, אני רוצה להגיד לך משהו בעניין הזה, תילה. דווקא בגלל זה אולי צריך ועדה. תקשיב, תילה, כל ההדרה הזאת, של הפריימריז במדינת ישראל, זה פיקציה אחת גדולה. כי בפריימריז היום, בכל המפלגות הגדולות לצערי, יש יותר מדי אינטרסנטים, קבלני קולות וארגזים וכל מה שאתה רוצה. עד שהציבור הישראלי, לא באופן וולונטרי, יחליט להתפקד למפלגות באמת, מבפנים, אמיתי, יפה, אז עטילה, הפריימריז הוא לא כזה דמוקרטי, ואל תתלהב ממנו יותר מדי, ואל תחשוב שזה המסנן את האידיאלית. כן. ואפשר לאהוב את זה, לא לאהוב את זה, אבל בדרך כלל ההצלחות מבחינת השיבוצים בכנסת הגיעו מרשימות מסדרות, ולא מפריימריז. אני לא מסכים. עובדתית. אני לא מסכים. אני רק רוצה לומר, ועדה מסדרת, אתה יודע מה, הזכרת לי משהו אחר? ועדה מסדרת? ועדה מסדרת היא לא הומוגנית בבחירה שלה, היא לא מייצגת כלל פלגי האוכלוסייה. בואו נסתכל על רשימת הליכוד ברשותכם, כי אני מגיע משם. אני נציג מחוז הנגב. יש נציגים משאר המחוזות. אנחנו מגיעים מכלל הארץ ומשתפצים פנימה לתוך הרשימה, יחד עם אנשים שכבר נמצאים בלב העשייה. אם אנחנו רוצים לשמור על דמוקרטיה, רק בהמשך לדבריך, לגבי העניין של ועדה מסדרת, אנחנו צריכים להבין שעברו של אדם כמעט ולא צריך להיות רלוונטי לבחירה שלו. אני אגיד לך גם למה. אני אתן לך דוגמה. אתה רוצה שאני אהיה בוטה? אני אתן לך דוגמה. אני אהיה בוטה, ואני לא רוצה לגזור את דינו של אורן חזן. הציבור מחליט. אתה רוצה אדם שהיה רואה פרוצות או זונות, אם תרצה, כסגן יושב ראש הכנסת שלך? אני רוצה שהציבור יחליט בשבילי כל דבר שקורה בכנסת הזאת. אני רוצה שהוא יבחר את הנבחרים שלו כמו שהוא מבין, ואני אסביר לך גם למה. האפר לא רלוונטי? רגע, זה חשוב. זאת אמירה חשובה. אני אגיד לך למה אני מתכוון. אני אתן לך דוגמה, נניח אדם שצרח סמים בעברו, והיה נחשב לנרקומן. השתקם. רוצה להתחיל דרך חדשה, לבוא לעשייה ציבורית כדי לפתור את סוגיית הסמים בכנסת. אבל אם היה סוחר סמים... אם הציבור מאמין לו... אבל מיקי, אם היה סוחר סמים... בוא נראה מה אומר, יואל. אני אומר לך, אני מבין מה ש... יש לנו גם חקיקה ברורה לגבי אנשים שהורשעו פלילית בעבירות מסוימות. יש לנו הדברים האלו, יש רגולטור ברור בעניין הזה. תראה מיקי, בנושא של הפלילית... אבל אני בעד חופש ביטוי מוחלט. בנושא של הפלילית... אדם שרוצה להביע את דעתו, למרות עברו, אם הציבור חושק בו, שיבחר. יואל, בבקשה. בנושא הפלילי, כשזה מגיע לעולמות הפליליים, יש תשובות, החוק יודע להתייחס לכל דבר. יש את העניין המוסרי, התרבותי, מרית העין, מעמדה של הכנסת, כל הדברים האלה. אתה מדבר על דוגמה של נרקומן שהשתקם, יכול להיות חבר כנסת בעיניי, בוודאי, משתקם, בוודאי יכול להיות. וגם עבריינים שריצו את עונשם ושר. והם שרים. בדיוק, יש לנו שרים פה בממשלה, אבל מצד שני. ועוד פעם, אני לא מדבר על אורן חזן, כי אני לא יודע מה היה אורן חזן, אבל אם מדובר באדם, לדוגמה, ששכר בסמים, או עסק בסרסרות, או משהו כזה, ואנחנו יודעים בוודאות, לא מתחקיר טלוויזיוני, אלא בוודאות שהוא היה כזה, אני חושב ששנינו נסכים שלא נרצה אותו בכנסת. אוקיי, יואל חסון ומיקי זוהר, אני חייב, צועקים אליי שנגמר לנו הזמן, הדיון הזה מן הסתם עוד יימשך, הוא מרתק, הוא מצוין, מיקי זוהר, יואל חסון, חבר הכנסת, אני מאוד מודה לכם, אדוני.